אז באמת אחרי הרצאה כל כך מרתקת, עם כל כך הרבה מידע עשיר על מה שקורה בעולם, בישראל, וגם על מה שצריך לעשות, הגיע הזמן שרגע נתמקד בזירה המקומית. בזירה המקומית שאנחנו מדבר על דוח ועדת העשור, על פערים בבריאות, אתגרים ופתרונות אפשריים. ברקע אני אגיד שמשרד הבריאות הוא המשרד המוביל בממשלה, ועכשיו יש לי פרספקטיבה של כמה משרדי ממשלה, המשרד המוביל בממשלה בחשיבה על צמצום פערים ואי שוויון, והבנה שכדי לצמצם אי שוויון בבריאות צריכים לעבוד ביחד. השיתוף פעולה שהמשרד הזה עושה עם משרד הרווחה, עם משרד החינוך, הוא מדהים, ואני חושב שהתפיסה הזאת שצריכים להתרכז באי שוויון כסוגיה רב-ממדית, זה משהו שאין עוד הרבה משרדי בריאות בעולם שמובילים, והמשרד באמת מוביל אותו הרבה מאוד זמן. ולא רק שמוביל אותו, הוא גם הגיע למסקנה שצריך לחדש את האסטרטגיה בנושא. שיכול להיות שהאסטרטגיה שהייתה נכונה בעשור הקודם לא מתאימה לעשור האחרון גם בעקבות הקורונה. אז אני מאוד שמח שבמושב הבא נזכה לשמוע את המלצות ועדת העשור. יושב ראש המושב יהיה פרופסור נדב דודוביץ', ראש תוכנית מדיניות הבריאות במרכז טאוב, רופא מומחה באפידמיולוגיה ובריאות הציבור ומנהל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון בנגב. בין היתר הוא גם יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור והנציג הישראלי בוועד המנהל של האיגוד האירופאי לבריאות הציבור וחבר בכל מיני ועדות של משרד הבריאות, גם ועדת הסל לאחרונה. נדב יציג יחד עם הילד גרינבאום אריזון, שהיא סמנכ"לית בכירה לתכנון אסטרטגי וכלכלי במשרד הבריאות והדמות שמובילה במשרד הבריאות את העשייה בנושא צמצום הפערים. הילד הקימה וניהלה במשרד הבריאות ובמערכת הבריאות את כל אגף השירות, את תפיסת השירות במערכת הבריאות, ולקחה חלק פעיל ומוביל בניהול משבר הקורונה ובהקמת מוקדים למענה לציבור ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. תחומי האחריות של הילד רחבים מאוד, ולמעשה אין כמעט דבר שבמערכת הבריאות שהילד והצוות שלה לא נוגעים בו. אחריהם ידבר פרופסור נחמן אש, מנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור לרפואה ורפואה פנימית, היה רופא צבאי במשך שנים רבות, קצין רפואה ראשי, כן במגוון תפקידים בכירים במשרד הבריאות, בקופות החולים, בין היתר בקורונה גם, קורונה כאילו זה נגמר, אבל היה ראש תוכנית מגן ישראל למאבק בנגיף הקורונה, שהוא מונה לתפקיד המנכ״ל. אחריו נמצאת פה איתנו עובדת סוציאלית איילה מאיר, מנהלת אגף בכיר, משפחות ילדים ונוער בקהילה במשרד הרווחה והביטחון החברתי. איילה היא עובדת סוציאלית בהכשרתה ועובדת במשרד הרווחה במגוון תפקידי ניהול מזה שנים רבות. היא אחראית על תוכניות בתחומי העוני, אלימות במשפחה ומגוון רחב של תוכניות ברמת המשפחה. ואחריה תדבר גם במושב הזה פרופסור אורלי מנור, יושב ראש הוועד המנהל של המכון הלאומי לחקר שירותי הבריאות ומדיניות הבריאות בישראל. היא גם פרופסור בביוסטטיסטיקה באוניברסיטה העברית ונשיאת האיגוד הישראלי לסטטיסטיקה. אתם מוזמנים לבמה, בבקשה. I want first to thank Professor Michael Marmot. It's not trivial. I know that you're here. So being here shows your commitment. We were consulting you all during the process for this committee. And again, thank you so much. Your work is inspiring all of us. And indeed, the idea of having Marmot cities in Israel, I would say that maybe we'll start with the Negev because I'm at Ben-Gurion University. We're doing already lots of work. We will discuss it and this will be great. אני אבוא עכשיו לעברית, אז יש לנו כאן פאנל מכובד ביותר. אני אשמח להזמין קודם כל את איילת, בעצם יחד עם המנהל אסטרטגיה ויחד עם גידי פרץ שיושב כאן צנוע כהרגלו, ורבים אחרים שהיו איתנו, ונראה עוד מעט גם את השמות שלהם, כולל גם פרופסור אורלי מנור שריכזה עם פרופסור ניהיה דאוד תחת הוועדות על המדדים. עבדנו למעלה מחצי שנה, אני כבר חושב, ואני שמח לומר שבעצם הגענו להמלצות ביניים. עבדנו בתנאים גם של קורונה, גם של אי-וודאות, עם תחושה שלכולנו היה ברור שלא כל כך ידוע בישראל כמה זמן ממשלה מחזיקה מעמד, ואכן לצערנו, בלי קשר לעמדה פוליטית של אדם זה או אחר, חוסר היציבות הזאת ללא ספק הוא גם חלק מהעניין של חוסר היכולת לקדם דברים. ואני חושב שזה אותו אולי גם הזדמנות להגיד תודה
לכל אנשי המקצוע, שהם, אני חושב, אותם civil servants, מחזיקים בעצם את הידע לאורך הזמן, ואני חושב שבלעדיכם אי אפשר היה לחשוב על המשכיות. נכון, מגיעים שרים ונותנים את העמדה שלהם, אבל אני חושב שאפשר לחשוב על הרבה דברים, כמו בתחום אי שוויון בבריאות, שמשרד הבריאות כבר בעצם מ-2010 הקים את היחידה, ואני חושב שהדברים הולכים ומתקדמים שם, הרבה מאוד גם בכיוון שפרופסור מייקל מרמוט הציג. אז אם בתחילת הדרך הדברים היו מאוד מאוד צרים בתפיסה הרפואית, הוועדה שלנו באמת הסתכלה על זה הרבה יותר רחב. אז איילת, אני אשמח שככה תבואי ותציגי את הדברים, ואז נציג גם את ההמלצות עצמם ונוכל לעבור לדיון. בסדר גמור, אז שלום לכולם, ותודה לפרופסור דוידוביץ' באמת על שותפות אמיצה בהרבה מאוד נושאים שהמשרד מוביל. אז אני קצת אספר את סיפור הקמת הוועדה, ואני קצת אספר על מהלכים שאנחנו מקדמים ברמה האסטרטגית ומתחברים. התוכנית האסטרטגית הקודמת של המשרד הסתיימה בשנת 2020, ממש בעיצומה של מגפת הקורונה, וכמובן שלא היינו פנויים לתוכנית אסטרטגית חדשה, אבל אני חושבת שפחות או יותר מתחילת 2021 אני נכנסתי לתפקיד, וגידי פרץ, מנהל תחום צמצום פערים, ככה הציג את תוכנית העבודה שלו, והיה לנו מאוד ברור שאחת המשימות המרכזיות היא להקים ועדה שתבנה את התוכנית האסטרטגית הבאה בעולם של צמצום אי שוויון בבריאות. התלבטנו לגבי יור, ואני חייבת להגיד, נדב, שהיית בקונצנזוס בינינו, וכמובן המנכ״ל שלנו, שגם תמך במינוי שלך כיור, ואני מאוד מאוד שמחה שבחרנו בך, כי באמת גם ראיתי את המלצות הוועדה, אבל חוץ מזה, חשוב לי להודות לך ולכל הצוות, עשרות אנשים שעוד מעט נדב יציג, שהשקיעו שעות מזמנם, היו חלק מוועדות מאוד מאוד פעילות, שעד עכשיו מתכנסות ומקדמות נושאים שונים. אנשים מכלל מערכת הבריאות ומאוד משרדי ממשלה נוספים, וכמובן שותפים נוספים שעובדים איתנו על נושאים שונים, שגם היה להם מאוד חשוב לקדם את מכלול הנושאים ברמה האישית, וגם כמובן זה היה חלק מהתפקיד המקצועי שלהם והנושאים שהם מקדמים. במקביל, בחצי שנה האחרונה אנחנו גם עובדים על גיבוש אסטרטגיית על למערכת הבריאות 2032, ממש תוכנית אסטרטגית רווחה על מכלול הצרכים, או בעצם איך אנחנו רואים את מערכת הבריאות העתידית ואיך אנחנו נערכים. בסופו של דבר לא משנה מה אנחנו עושים בתוך מערכת הבריאות, הדברים אצלנו לוקחים הרבה מאוד זמן, ולכן מבחינתנו עשור קדימה של תכנון ארוך טווח וקידום של הנושאים שלנו חשוב לקדם. זאת הייתה משימה, זאת עדיין משימה מאוד מאוד משמעותית. ומטרת העל שהוגדרה למהלך על ידי עשרות אנשים שלקחו חלק במהלך הזה, וביום חמישי הקרוב אנחנו ממש מציגים כבר את ההמלצות של הוועדה, הייתה, אני ממש אקריא אותה, מקסום שנות החיים הבריאות של כל אוכלוסיית ישראל תוך הגברת השוויון בבריאות. ואני חושבת שזה אומר הרבה מאוד דברים. היה לנו הרבה מאוד שיח בתוך הוועדה, וממש דיברנו על איך אנחנו עושים את קפיצת המדרגה הבאה, כי כמו שנדב אמר, החל משנת 2010 יש עיסוק מאוד משמעותי של המשרד בעולם צמצום הפערים ובעולם הגברת השוויון, אך עדיין אנחנו מרגישים שיש עוד כל כך הרבה מה לעשות, ונדב קצת יציג נתונים מדוח אי השוויון שממש היום מתפרסם, הדוח של משרד הבריאות, ויש באמת כל כך הרבה מה לעשות, ומה שהחלטנו זה ממש לשים את הנושא הזה בתוך מטרת העל, ושכל אחד מהמיקודים האסטרטגיים, הגדרנו ארבעה מיקודים אסטרטגיים שבהם אנחנו נתמקד, כל אחד מהם, בעצם הנושא של הגברת שוויון, יעבור כחוט השני בין כולם, כדי שנצליח לקדם את כולם בכל הערוצים, ואנחנו מקווים מאוד שבאמת נצליח לעשות את קפיצת המדרגה הבאה, שהנושא הזה חייב. אתם תראו גם בהמלצות שנדב יציג, ולאחר מכן פרופסור נחמן אש גם מספר על העשייה המשרדית, שהרבה מהנושאים קודמו מאוד בשנים האחרונות, כחלק מהאסטרטגיה הקודמת, כחלק מהמדיניות של השר ושל המנכ״ל, והבנת החשיבות לנושא, ואנחנו באמת מגיעים כבר עם איזושהי התחלה של עשייה, וחלק מהדברים אפילו עם איזושהי התקדמות משמעותית, וכמו שאמרתי קודם, ברור לנו שאנחנו רק בתחילת הדרך. אז באמת אני אנצל את הבמה גם להודות לפרופסור אש על התמיכה, גם לחברי הוועדה, גם לפרופסור דוידוביץ' על כך שהוא היה יור, לגידי ולאנה, שבעצם מובילים את הנושא הזה בצורה טובה מאוד. זהו, תודה לכולכם.
תודה רבה, ילד, על השותפות. אני רוצה גם לומר עוד משהו שהוא מאוד חשוב לי. הכנס הזה הוא כנס, הוא כנס שנתי, בינלאומי, גם משתלב עם 40 שנה למרכז טאוב, ובאופן אישי, אבי, זה מאוד מרגש אותי שהתקבלה החלטה, וזה לא טריוויאלי בכלל, לקחת את הנושא של אי שוויון בבריאות כנושא מרכזי, ואני חושב שהנושא הזה מאוד מתחבר לתפיסת העולם של טאו, במובן של לראות את אי שוויון בבריאות לא רק במובן הרפואי הצער, אלא במובן הרחב, והיופי של העשייה במרכז טאו, דובר פה כל כך הרבה במה שהציג פרופסור מרמוט על שנות החיים הראשונות, אז יש לנו את היוזמה פה אצלנו, וזה משהו שטאו מובילים ממש ברמה לאומית ובינלאומית, וכמובן כל ראשי התוכניות האחרות, והדברים משתלבים בצורה נהדרת. אני חושב שזה פשוט דוגמה של איך צריך לעשות את המחקר ולהסתכל על הדברים. אז כמו שאלת אמרה, אנחנו לא התחלנו מחלל ריק. יש תהליך מאוד עמוק שגם יצא לי להיות חלק ממנו. אתם יכולים לראות כאן את המצפן. אני חייב להזכיר כאן גם את דוקטור שלומית אבני, שנמצאת עכשיו, הייתה אמורה להיות כאן, נמצאת עכשיו במשהו אחר של משרד הרווחה. גם היא עבדה קודם במשרד הבריאות. ואתם יכולים לראות כאן בעצם את התפיסת עולם, את המסגור של הדברים, נושאים של פריפריה חברתית וגיאוגרפית, נושאים של מימוש זכויות, שנות החיים הראשונות, גזענות, הרבה דברים שמתכתבים עם מה שפרופסור מרמוט הציג. ואתם יכולים לראות גם דברים שמאוד קונקרטיים, החל מנושאי רגולציה ושיטות תמרוץ כלכליות, נושאים של יחסי פרטי ציבורי, ועד נושאים של המטופל כאדם בקהילה, ההיבטים הבין-משרדיים, התפיסה בעצם שאנחנו מכנים אותה גם Health in All Policies. וכמו שאתם יכולים להבין, הרבה דברים קרו, לצערי חלק מומש, אבל אולי יופסק. אני אזכיר למשל את הוועדה להתמודדות עם גזענות במשרד הבריאות, שהייתי חלק ממנה, וזה הצעד מאוד מאוד עמיד של משרד הבריאות, אבל מסיבות שונות, כולל קורונה, הדבר הזה ככה קצת ירד, ואני יודע היטב שמשרד הבריאות עכשיו עוסק בזה. הנושא של גזענות, וגזענות זה משהו שהוא מאוד רחב, קיים בכל מדינה, וזה נושא שאם אתה לא עוסק בו, ואתה חושב שאם לא תעלה אותו, אז אולי זה ככה לא יבוא לידי ביטוי, זאת פשוט אשליה. לצערנו זה דבר שהוא מאוד חלק מכל חברה אנושית, וזה דבר שצריכים לשים אליו לב. דרך אגב, גזענות גם כלפי מטופלים וגם מטופלים כלפי מטפלים. מערכת הבריאות היא אחת המערכות שבהן עובדים אנשים מכל חלקי החברה הישראלית, גם כמטפלים וגם אנשים שמטופלים בתוך המערכת, ויכולה להוות דוגמה, אבל עדיין יש הרבה דברים שאפשר לעשות, ואני מאוד מקווה שבהמלצות שתכף אני אציג, הדברים האלה באמת לקחו בחשבון, באופן שהוא מבני, לא רק סגירה של איזה אירוע פה או שם, אלא ממש בצורה הרבה יותר מובנית. אז מטרות הוועדה, כמו שהן בכתב המינוי, לקבוע המלצות גם בהיבטים של התערבות שמטרתם צמצום פערי בריאות והתערבויות להתמודדות עם גורמים חברתיים המשפיעים על הבריאות, זאת אומרת, social determinants of health ממש בלב העשייה, ושוב אני, גידי, רוצה להודות לך, בלעדיך הדבר הזה לא היה קורה בכלל, גם להזכיר פה את דוקטור ינאי קרנצלר, שגם עזר לנו לרכז, והרבה אנשים אחרים, ואני לא הולך לעבור פה על כל השמות, אבל אתם יכולים לראות את רוחב העירייה, כשיש פה אנשים גם מתוך משרד הבריאות, גם מתוך מערכת הבריאות, גם מחוץ עלה, מתחומים של רווחה, שלטון מקומי, ובאמת אני חושב שהחוזק של הוועדה זה גם ההרכב שלה. כשהיום אנחנו נציג בעיקר את שלב א', שזה היה המלצות הטווח היותר מיידי, ובהמשך התחלנו כבר לגבש את התחומי ליבה ועשייה לעשור הבא, גם הטווח הבינוני והארוך. אנחנו התחלקנו לארבע תת-ועדות, שאתם רואים ששירותי הרפואה הם רק אחת מהוועדות, נושאים של משילות ושיתופי פעולה, נושאים של תשתיות ומדדים, שבעצם אמורים לעבוד את התשתית לכל העבודה של נושא של התמודדות עם פערים, חברה אזרחית ומימוש זכויות.
כמובן שזה קצת מטעה, כי יש הרבה מאוד חפיפה בין הוועדות, וזה היה גם חלק מהעניין. זה לא דברים שנמצאים בסיילוז, והעדכון של הוועדות, תת ועדות אחת את השנייה, ולראות איך אנחנו גורמים בסופו של דבר לעבודה משותפת, זה היה אחד האתגרים. איך בעצם עבדנו? היו ימים מרוכזים, הרבה מאוד עבודה גם דרך זום ואימיילים, התייעצות עם פרופסור מייקל מרמוט לאורך הדרך. כמובן פרופסור מרמוט, הטעויות הם עלינו, והדברים הטובים הם ממך. אז אנחנו ממשיכים כמובן להתייעץ. שבעצם אנחנו לאורך הדרך בחנו איך לתעדף, יש כל כך הרבה נושאים, דיברנו גם על מידת ההשפעה על השוויון, הסיכוי להיכלל בתקציב הקרוב שבסוף לא קרה, ועומק השינוי המערכתי בטווח הארוך. ואתם יכולים לראות כאן בעצם את שש המלצות העל, שאני ככה קצת אפרט. דיברנו על נושאים של יעדים ומנגנוני מדידה. שוב, זה דבר שהיה קיים קודם, אבל חשבנו שצריך לחזק אותו באופן הרבה יותר משמעותי, ואני בטוח שפרופסור אורלי מנור תתייחס לזה גם, זה חלק גדול מהתת קבוצה שיוביל להם פרופסור ניהיה דאוד. כל הנושא של מיסוד תחום הבריאות בשלטון המקומי, הדבר הזה היה עוד קודם, והקורונה רק האיצה את זה, וגם פרופסור מרמוט התייחס לנושא של השלטון המקומי. כל הנושא של עוני, הנושא של הרחבת שירותים ומיצוי זכויות ואוטריץ', הנושא של חיזוק המשילות במשרד הבריאות, אנחנו חושבים שצריכים להרחיב את זה. יש עשייה רבה במשרד הבריאות, אבל צריך ממש לתת אגף שלם לטובת הדבר הזה, כולל הנושא של גזענות, והנושא של שנות החיים הראשונות, נושא שפרופסור מרמוט גם הדגיש מאוד. אז ככה, בתאימה, באמת ממעוף הציפור, והדוח גם אושר על ידי המנכ״ל, ואמור להתפרסם ממש היום רשמית, אז תוכלו לראות שם את כל הדברים. אז הגדרת יעדים מדידים ואחידים, יש הרבה שחקנים בתוך המערכת, לראות איך זה נכנס לתוך תהליכי העבודה של קופות החולים, שוב בצורה הרבה יותר ברורה ומסודרת, יש הרבה דברים שקורים אבל לא בצורה כל כך אחידה, והנושא של השקיפות, הוזכר כאן הרבה פרופסור דוב צ'רניחובסקי, שהיה, זיכרונו לברכה, שהיה לפניי ראש תחום מדיניות בריאות בטאוב, והוא הוציא בזמנו נייר עמדה שעשה ככה הרבה רעש על זה ש... עם כל הטענות של הקופות, עדיין די ברור, אפילו רק תיקחו את הנושאים של כוח אדם ומיטות, יש פער מאוד גדול בהשקעה של הקופות באזורים השונים בארץ, והדברים האלה לא שקופים באופן מספק, ואנחנו יודעים שאור השמש מחטא את הכל. מיסוד תחום הבריאות בשלטון המקומי, להקים יחידות סטטוטוריות, לא בצורה התנדבותית, כמו שזה היום ברשויות המקומיות, פה משרד הבריאות ומשרד הפנים שיתפו ידיים, פרופסור אש, רוצה להזכיר לך, בזמנו ביקרתם בנגב, אתה ומנכ״ל משרד הפנים, וחתמנו על אמנה, והדברים האלה קורים בכל הארץ. פורטל בריאותי רשותי, הנתונים היום הרבה יותר זמינים בצורה טובה, וללא ספק גם נושא של משבר האקלים מאוד מאוד משפיע ברמה המקומית. הנושא של עוני הוא נושא קריטי, ואנחנו מדברים פה גם על אוכלוסיות פגיעות, בין אם זה זקנים שחיים בעוני, חסרי מעמד מסוגים שונים, וגם פה משרד הבריאות בתקופת הקורונה וגם לאחריה עשה לא מעט, חסרי בית, פיתוח כלים דיגיטליים לאנשים שחיים מרחוק בצורה שתהיה מותאמת ולא תגדיל פערים, אם עושים את זה בצורה לא נכונה, והנגשה הרבה יותר טובה של המידע. הנושא הרביעי, הרחבת שירותים, תוכנית לאומית למיצוי זכויות עם פתיחת מרכזים דיגיטליים. אני חייב לומר שמה שמשרד הבריאות לטעמי בעשר שנים האחרונות התקדם מאוד שנות אור, זה שיתוף פעולה עם החברה האזרחית. במקום לפחד ולהרגיש שיש עימות עם החברה האזרחית, אז להפך, לחבק את החברה האזרחית, גם אם לפעמים החברה האזרחית עדיין ממשיכה בביקורת, ואני חושב שזה בסדר גמור, זה התפקיד שלה, וגם בתוך הוועדה הנושא של השילוב החברה האזרחית היה מאוד מאוד חשוב ותרם. מקצועות שקשורים לקידום בריאות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הדבר הזה עדיין לא מוסדר. לא כל כך ברור מי אותו מקדם או מקדמת בריאות. גם המועצה הלאומית לקידום בריאות עסקה בזה הרבה שנים. וזה חשוב אם אנחנו רוצים למשל להכניס מקדמי בריאות בתוך רשויות מקומיות, אז צריך הדברים להיות מוגדרים בצורה הרבה יותר טובה. והרחבת הרובד הביטוח הבסיסי, כשרפואת שיניים זה היה משהו שהיה מאוד בקונצנזוס, היו גם דברים אחרים. חיזוק המשילות, דיברתי עליו, להקים ממש אגף לצמצום משוויון, גידי לא יכול על כתפיו לבד
כמובן עם הסיוע של אנשים במשרד, אבל עדיין צריכים הרבה יותר אנשים עם אגף עם, עם משאבים, גזענות והתמודדות איתה, והרבה יותר שיתוף ציבור. זה נעשה בצורה טובה מאוד במשרד הבריאות, אבל צריך להשקיע בזה יותר משאבים. ובסוף, אולי נושא הכי חשוב, צמצום יש שוויון בשנות החיים הראשונות, וכאן כרופא בריאות ציבור אני חייב לבכות את המצב הלא טוב של טיפות החלב, טיפות חלב שזכו בפרסים רבים, והן לא מקבלות את המשאבים הרבה בגלל חקיקה, וזה נושא ששווה דיון מאוד מאוד מעמיק, ומשרד הבריאות עוסק בזה. ראינו גם בקורונה את החשיבות של טיפות החלב. מה אנחנו הולכים לעשות הלאה, ועם זה אני אסיים? אנחנו ממשיכים בעצם לעבוד. אנחנו רוצים להרחיב את ההמלצות הקיימות שהזכרנו כרגע, ולדייק אותה מבחינת מדיניות. אתם יכולים לראות כאן הרבה מאוד דברים. ואנחנו רוצים לקחת נושאים מאוד ספציפיים, הנושא של שינוי אקלים והשפעה על אוכלוסיות מוחלשות. בכובע אחר, אני מרכז בוועדה של נשיא המדינה, שמוביל אותה דוקטור דוב חנין, יחד עם דוקטור קרני קרגיל, את ועדה שעוסקת בשינוי אקלים, בריאות, רווחה, בדגש על אוכלוסיות מוחלשות. פרופסור מרמוט הזכיר נושאים של אנרגיה, ביטחון תזונתי, זה נושאים שמאוד מאוד מושפעים. כל הנושא של זקנה, מדינת ישראל הולכת, כבר נמצאת בתוך תהליך מואץ של הזדקנות, וצריך לראות איך אנחנו נוגעים בשאלה הזאת. גם כאן הקורונה נתנה לנו הרבה מאוד תובנות, וכמובן חיזוק אוניברסליות במערכת. והיום למדנו את המושג החדש, proportionate universalism, אז אוניברסליות, אבל איך מיישמים את האוניברסליות בצורה שהיא מותאמת? אני חושב שזה אחד מהאתגרים הקשים ביותר. אז שוב אני רוצה להודות מאוד למשרד הבריאות שנתן לנו את האפשרות, ולכל העוסקים במלאכה, ושוב תודה גידי. ואנחנו נפתח את הבמה בעצם כרגע לדיון, אז תודה רבה. לפי סדר הדוברים, אני חושב שאיילה, אנחנו נזמין אותך ראשונה, או שנחמן, אתה רוצה, נתחיל עם פרופסור נחמן אש. לא, יש, חשבתי, השאלה אם אתה רוצה להיות, אתה יודע, אם מישהו רוצה את המילה האחרונה, או שרוצה להתחיל, אז, אז אני נותן לך את הפררוגטיבה. אז בבקשה, פרופסור נחמן אש. טוב, שלום לכולם. בוקר טוב, אני קודם כל מברך על הכנס, ובאמת גם אני רוצה להודות לכם על העיסוק בנושא הזה, שהוא לנו במשרד הבריאות מאוד מאוד חשוב. כמו שאני מבין, שמעתם, לא שמעתי את כל ההרצאה, הגעתי לקראת סופה, הנושא הזה הוא נושא גלובלי, התחדד מאוד במגפת הקורונה. סוגיית אי השוויון, ראינו את זה בארץ בנתונים בצורה מאוד ברורה, שגם בהיבטי תחלואה, גם בהיבטי תמותה, האזורים או המגזרים שבהם אנחנו לא טובים בהיבטי בריאות, סבלו יותר גם מתחלואה וגם מתמותה. וכשזה מגיע לעניין מוחשי כזה, זה בהחלט בולט. ברור שזה קיים גם בנתונים אחרים. אנחנו פועלים במדינת ישראל על בסיסו של חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שמגדיר את הזכות לטיפול רפואי בצורה שוויונית, ומשרד הבריאות זה נמצא מאוד מאוד חזק, כמו שנאמר, אני שמחתי לשמוע מניר, שאומנם הוא לא בדיוק אובייקטיבי, זה לזכותך אני אומר, אבל אני חושב שזאת תחושה שלנו גם במשרד, שאנחנו עוסקים בזה הרבה ומקדמים את הנושא הזה, אבל בסופו של דבר, מאחורי ההצהרה של החוק על טיפול או בריאות שוויונית, צריכה להיות עשייה, ובזה אנחנו עוסקים. והאתגרים בעשייה הזאת הם גם לזהות את אי השוויון, לזהות את המגזרים והאוכלוסיות שבהם אי השוויון עוסק, וזה נכון שזה לא רק מגזרים מוכרים לנו, אלא גם כן הוא
אוכלוסיית הזרים ששוהים פה, כי זה עלה באחת השאלות. זה עניין של למדוד את אי השוויון, ופרופסור מונור תדבר על זה, ולהגדיר יעדי פעולה ברורים ומדידים שיכוונו את העשייה שלנו. ובסופו של דבר, ההסתכלות שלנו צריכה להיות ארוכת טווח, ואנחנו צריכים להגדיר מה אנחנו רוצים לעשות לאורך השנים הקרובות. ובזה עסקה הוועדה, ואני שמח שהיא הציבה בפנינו למעשה איזשהו ערוץ פעולה לשנים האלה. זה ברור לכולנו שאת אי השוויון בבריאות צריך למדוד בתוצאי בריאות. וזה לא עניין רק של כמה משאבים אנחנו משקיעים במקום כזה או אחר, והאם המשאבים הם זהים, והאם מספר רופאים ביישובים כאלה ואחרים זהים, אלא אנחנו רוצים לראות את ההשפעה שלנו על תוצאי הבריאות, וזה מה שאמור להכווין את העשייה שלנו. ומכאן שזה לא רק עניין של בואו ניתן אותו דבר, אלא אם אנחנו מזהים בעיה בתוצאים ויש לנו דברים כאלה, אנחנו צריכים להשקיע הרבה יותר במקומות שאנחנו רוצים לקדם את זה. כמו שהוזכר, במשרד הבריאות עוסקים בזה כבר כ-10 שנים, שהוקמה היחידה לצמצום פערים, ואני שמח באמת גם על היוזמה להקים את היחידה הזאת וגם על העשייה לאורך כל השנים האלה. אנחנו במערכת הבריאות שלנו עוסקים הרבה מאוד בכאן ועכשיו, בדברים שנופלים לנו על השולחן ואנחנו חייבים לפתור אותם ולתת להם את המענה המיידי. הרבה אתם שומעים בתקשורת, יש הרבה גם שלא מגיעים לתקשורת, ויש לנו אתגרים שנמצאים על השולחן שלנו מזה שנים, ואנחנו גם בשנה האחרונה במשרד שאני הובלתי אותו אנחנו עוסקים בהם. אם זה המחסור במטפלים, אם זה המחסור במיטות אשפוז, אם זה הצורך לעשות שינוי דרמטי במערכת בריאות הנפש, אם זה המחסור במיטות אשפוז המשכי, כל הדברים האלה הם סוגיות שמשרד בריאות מחויב לעסוק בהם ועוסק בהם. אבל ועכשיו בשנה הזאת אנחנו בהובלה של הילד מנסים להסתכל קדימה גם באופן כללי, לקבוע את האסטרטגיה של משרד בריאות, ממש בימים אלה עוסקים בזה, וגם בהיבטים האלה של השוויון אנחנו רוצים בהסתכלות ארוכת טווח לראות מהם הפתרונות הנכונים. כשהוועדה הביאה לשולחני את התוצר שלה, האתגר הגדול היה להתמודד עם גם מה שהוזכר פה, סוגיית סוגיית ההמשכיות והרציפות והיציבות הפוליטית והשלטונית במדינת ישראל. עכשיו, לא שאני נכנס פה לפוליטיקה, אלא שכל תהליך כזה של חילופי ממשלה, פיזור כנסת, עוצר את העשייה שלנו בצורה דרמטית. וכשהביאו לשולחני, וזה היה לפני מספר חודשים, דיברנו על זה, באמת יהיה תקציב לשנה הבאה, נכניס את האלמנטים שנכון להכניס גם מהתוכנית הזאת לתוך דיוני התקציב, וננסה לקדם את הדברים. והנה אנחנו נמצאים בנובמבר, שכבר היינו צריכים להיות עמוק בתוך הכנה של תקציב 23, ואין לנו תקציב 23. ואז אמרתי, אוקיי, בואו נקדם את כל הדברים שאפשר לקדם בלי תקציב, בלי חקיקה, בלי כנסת, כדי להתחיל בתהליך הזה, ובאמת זה מה שאנחנו התחלנו לעשות. וגם מתוך הבנה שהתקציב בסופו של דבר יונח בפני הממשלה הקרובה, אני מקווה שמה שיותר מהר,
וגם שם נרצה לשים דברים שקשורים בהחלטות או בהמלצות הוועדה הזאת. אני רוצה לגעת בכמה דברים, כמה נקודות קטנות, אפשר היה לגעת בהרבה, אני רוצה להתייחס. נושא המדידה והשקיפות שפרופסור מנור תציג יותר לעומק, בעיניי מאוד מאוד חשוב, מדדים מכוונים עשייה, אנחנו רואים את זה במדדים הקהילה, אנחנו רואים את זה במדדים שאנחנו בודקים בבתי החולים, ולשים מדדי שוויון זה חלק מאוד מאוד חשוב שיכוון את העשייה שלנו, אני לא אכנס לזה יותר לעומק, אבל בעיניי יש לזה חשיבות עצומה. הוזכר העניין של הרשויות המקומיות, וגם זה משהו שאני מוכרח לומר באופן אישי, למדתי בקורונה, כשהייתי הסו-קולד פרויקטור של הקורונה, היה המון עיסוק מול השלטון המקומי, מול הרשויות המקומיות, והבנתי את הכוח שיש להם להזיז דברים, לעשות דברים, בוודאי בהקשר של הקורונה, אבל היום אנחנו מבינים שזה הרבה יותר רחב, והיכולת שלהם להשפיע גם בנושאי בריאות. אולי זה לא דבר חדש, כי יש לנו תוכניות כבר עם השלטון המקומי, אפשרי בריא, אבל השאלה זה איך מרחיבים את זה, איך מגיעים גם לרשויות היותר חלשות, כי היותר חזקות עוסקות בזה, וזה אחד האתגרים שיש לנו. אנחנו קידמנו את זה דרך האשכולות, ואנחנו צריכים גם את זה להרחיב, בצורה של פיילוט זה נעשה באשכולות, ואנחנו גם את זה צריכים להרחיב לכל האשכולות, אבל יותר מזה אנחנו צריכים להגיע לרשויות עצמן, ואנחנו צריכים להציב את היעד הזה. זה הרבה מאוד משאבים, אבל מעבר למשאבים זה גם הכוונה של הפעילות. הוזכר הנושא של אנשים שחיים בעוני, ואנחנו מבינים היטב את הקשר בין עוני לבריאות, וזה עיסוק שאנחנו צריכים לשים אותו על השולחן בצורה ברורה, הוועדה אמרה את האמירה הזאת, ולהתייחס באופן ספציפי לאוכלוסיות העניות, ולראות איך אנחנו שם מקדמים בריאות. יש פה לא רק עניין של מה אנחנו נותנים, אלא גם איך משנים הרגלים באוכלוסיות כאלה, מה תומך בשינוי הרגלים, יש פה אתגרים לא פשוטים. עבודה עם החברה האזרחית גם מוזכרה, ואכן אני מסכים לאמירה שמשרד בריאות התקדם את זה ולמד לעבוד עם החברה האזרחית. אני כמו תמיד אומר, יש עוד מה לעשות, עוד הרבה קדימה ולשפר את העשייה הזאת. אנחנו מבינים שיש הרבה כוח בחברה האזרחית, ואני מקווה ששיתוף הפעולה הזה יתקדם. גם זה עוד משהו שלמדנו לפחות חלקית מהקורונה. וחיזוק המשילות בכובע הרגולטורי של משרד הבריאות, אז היכולת להשפיע, היכולת שלנו להשפיע, היא בזכות זה שיש לנו כוח רגולטורי, ויש מספר מקומות שצריך לחזק את הכוח הזה כדי שנוכל לעשות יותר דברים. שנות החיים הראשונות וטיפות החלב, טיפות החלב הן מקור לגאווה. אני חושב שזו מערכת שהוקמה כמו מדינת ישראל, ויש לה השפעה עצומה על הבריאות במדינה וגם על השוויון. אבל כמו שהוזכר, אנחנו צריכים לחשוב על המערכת הזאת, לראות איך אנחנו מתמודדים עם הפערים האלה שקיימים ונותנים מענה. כאשר אני אפילו יכול להרחיב את העניין של שנות החיים הראשונות לשנות החיים הקצת יותר מתקדמות בתי הספר, גם שם אני יכול לומר שהיינו בעבר במקום יותר טוב, עם בריאות נוכחת בצורה טובה יותר בבתי הספר, ואנחנו היום רוצים ומנסים לקדם את הנושא הזה גם כן. וזה מוביל אותי לנקודה האחרונה שאני רוצה להדגיש, וזה שיתוף פעולה עם מערכות אחרות שמשפיעות על הבריאות, ככה, ואני מרים להנחתה לדוברת האחריי, גם בהקשר של הרווחה זה מאוד נוכח, גם בהקשר של החינוך. אנחנו
עובדים בצורה יפה עם המשרדים האלה, אבל גם כאן אני חושב שצריך להניף את שיתוף הפעולה קדימה ולהציב את זה כתוכניות ממשלתיות שמחברות את כל המשרדים האלה. היכולת שלנו להשפיע על השוויון ברמת בית הספר ודרך הרווחה היא מאוד מאוד גדולה, ואני מקווה מאוד וקורא לממשלה הנכנסת לשים את זה כאנג'דה ממשלתית ברורה. אז כפי שאפשר להבין, הרבה נעשה ויש עוד הרבה שאפשר וצריך לעשות, ואני מקווה שבאמת ההמלצות של ועדת העשור יכוונו את העשייה לשנים הקרובות, ונוכל להיפגש פה בעוד 10 שנים ולהסתכל אחורה בסביבות רצון על כך שקידמנו אמיתית, ונוכל למדוד את זה ולשים את זה בצורה ברורה על השולחן. אז תודה רבה לכל השותפים. תודה רבה פרופסור ראש בכלל על כל התמיכה. ואני רוצה להזמין עכשיו את אלה מאיר, שמנהלת אגף בכיר משפחות ילדים ונוער בקהילה, משרד הרווחה וביטחון החברתי, תיתן לנו את נקודת המבט של משרד אחר שעוסק הרבה מאוד גם בנושאים האלה כמובן. בוקר טוב. אמרתי עכשיו בשקט לפרופסור אש, הוא חסך לי 4 דקות מה8 דקות המעטות שנתנו לי, כי הוא אמר הרבה דברים שאני גם מן הסתם אגיד, אבל אני אגיד, נתבקשתי לדבר מנקודת מבט של משרד הרווחה, של שירותי הרווחה, איך אנחנו פוגשים את הפערים בבריאות ואת אי השוויון, ואני שמחה לומר שהרבה מאוד דברים, מהדברים ששמענו מהבוקר, גם ההרצאה המאוד מאוד מעניינת של פרופסור מרמוט וגם מה ששמענו אחר כך, באמת מתכתבים עם הרבה דברים שאני אציג בפניכם וגם עם רעיונות שיש לנו. אז תודה רבה שהזמנתם אותי ותודה רבה שרציתם לשמוע גם את הצד שלנו. אז נתחיל מקצת נתונים, רק ככה קצת למקם את עצמנו. משרד הרווחה מטפל מדי שנה וכ-450,000 משקי בית, משפחות בישראל, שאם אנחנו מתרגמים את זה למספר נפשות, אנחנו מדברים על כ-1,200,000-1,300,000 נפשות בישראל, שמוכרים, מטופלים בשירותי הרווחה, על רקע של מגוון של מצבי חיים, משברים, מצבי סיכון, וכמובן גם עוני. כשמסתכלים על הנתונים, רואים תופעה קצת מתמיהה בעינינו, שעל פניו אולי הרבה מאוד גבות מורמות כששומעים שמשרד הרווחה עד לפני כמה שנים לא שם את העוני או את הטיפול בעוני על שולחן העבודה שלו. כמובן טיפל באנשים שחיים בעוני שהרקע והמצוקות הכלכליות נוכחות ומאוד מאוד משפיעות על החיים ועל יכולת התפקוד שלהם, אבל זה לא היה אחד מהמוקדי הנזקקות המרכזיים שעסקנו בהם. כשמסתכלים על הנתונים רואים שבאמת 30% מתוך המשפחות האלה שמטופלות בשירותי הרווחה, הן מגיעות על רקע של נזקקות של עוני. אני רק אגיד בסוגריים ככה שתבינו, כשמגיע אדם לשירותי הרווחה, למחלקה לשירותים חברתיים ברשות מקומית, עושים לו תהליך של הערכה ראשונית, תהליך של אינטק, מנסים להבין ממנו על איזה רקע הוא מגיע, מה בעצם הצורך המרכזי שלו, כדי לגבש יחד איתו את תוכנית ההתערבות, את הטיפול, וכשאנחנו מזינים את הנתונים לתוך מערכת תיק ההתערבות שלנו ממוחשבת, אנחנו צריכים לסמן על איזה רקע האדם מגיע. אז 30% מגיעים על רקע ממשי של עוני או תעסוקה או של מצוקות כלכליות כאלה ואחרות. ואנחנו תמנו, כי אנחנו יודעים מהנתונים האחרים שיש בידינו, ש-70% מהאנשים שמטופלים אצלנו הם מקבלי הבטחת הכנסה, השלמת הכנסה, הם אנשים עניים. וכשניסינו להבין את זה, אז הבנו את זה בזה שהשירותי הרווחה, וכמו שאמרתי, כשאנחנו מגבשים תוכניות התערבות, אנחנו מגבשים תוכניות התערבות על בסיס מה שהאדם מביא איתו.
ואם האדם מביא איתו מצבי סיכון שונים, או משבר אחר, או שיש לו קשיים הוריים בתפקוד, בעבודה, בהורות שלו עם הילדים, או שיש לו קשיים משמעותיים של זוגיות, הזכיר ניר, שאנחנו מתעסקים גם באלימות במשפחה, פגיעות מיניות, נושא של שכול, אז אם יש לו בעיה אחרת, אקוטית, אז העוני נדחק לקרן זווית, גם מנקודת מבט של המשפחה. לא, יש איזה חוסר יכולת להבין או הכלה של שאני עובד סוציאלי יכול לטפל או יכול לסייע לאדם גם כאשר הוא בא על רקע של עוני. וזה היה באמת מנת חלקנו עד לפני 7 שנים. אני לא צריכה להזכיר, הזכירו את זה קודם, אבל אני כן אגיד בכל זאת שאנחנו כן פוגשים את האוכלוסייה הזאת שהיא משכילה פחות, היא עובדת פחות, האנשים שמגיעים אלינו, היא מסתכרת פחות באופן משמעותי, ואני לא צריכה להזכיר פה, כי כבר זה דובר כמה וכמה פעמים, שככל שאתה כזה, אז אתה גם מודר בהזדמנויות לקבל את הבריאות הטובה יותר, את הרפואה הטובה יותר, ככל שאתה גר, מתגורר בפריפריה, גם הגיאוגרפית וגם החברתית של ישראל, אז אתה זוכה לפחות ופחות בריאות מיטבית. אז כמובן שהבעיה הבריאותית מחריפה, כשהאדם מתמודד עם חיים בעוני, הם פחות, זו אוכלוסייה שהיא פחות פנויה לטפל בבריאות שלהם, הם עוסקים בהישרדות הקיומית היומיומית, הם מתמודדים עם חסמים הרבה יותר מורכבים, גם חסמים מבניים, הם רוחקים יותר, יש להם בעיה, אם הם צריכים לנסוע, והזכיר את זה בנתונים שלו, פרופסור ממור דבוקר, ככל שאתה יותר מרוחק משירותי בריאות טובים, אז אתה גם צריך לייצר עבורך את הדרך להגיע, ואם התחבורה הציבורית באזור מגוריך היא פחות טובה, היא פחות מיטבית, אז אתה פחות מגיע, אם אתה צריך לעבוד בשתי משמרות בעבודה, או בשני מקומות עבודה כדי לחלקל את עצמך, אז יש לך פחות זמן לטפל בעצמך ובבריאות שלך, אז זה די ברור, וכמובן אתה גם רוכש וקונה אוכל, מזון פחות איכותי, כי מה לעשות? מזון איכותי עולה יותר כסף מהג'אנק פוד או מהמזון הפחות נתפס כמיטיב לבריאות. אז רק ככה נקודת מבט מאוד קטנה, אנחנו מדברים על שני סעיפים תקציביים שאנחנו מנגישים לרשויות המקומיות, למחלקות לשירותים חברתיים, כשהם צריכים לפעמים לסייע לסיוע חומרי, הרבה פעמים סיוע חד פעמי, וואו, לא התחלתי. סיוע חד פעמי, אז רק לסבר את האוזן, אני מפנה אתכם לראות שבמסגרת 35 מיליון שקלים שאנחנו מקסים לרשויות המקומיות לפי קריטריונים, אחוז לא נמוך בכלל, כרבע מהתקציב הזה הולך כדי לעזור לאנשים לקבל טיפול רפואי או לרכוש ציוד רפואי או לסייע להם בהסעות לטיפולים רפואיים, וזה משהו שמשרד הרווחה, אם אנחנו מדברים על ביטוח בריאות או הגדרה של מה משרד הרווחה אמור לעשות, זה משהו שהוא נדרש לעשות, מכיוון שאנחנו יודעים שמערכת הבריאות לא יכולה לממן ב-100% את כל שירותי הבריאות שנדרשים לתת, במיוחד כשהאוכלוסייה היא ענייה ויש להם פחות את היכולת, אז הם מגיעים אלינו לשירותי הרווחה כדי לקבל את הסיוע. אז כמו שהזכרתי קודם, העוני 7 שנים נמצא על שולחן העבודה של העבודה הסוציאלית, של הפרופסיה. הקמנו מערך שנקרא נושמים לרווחה במרכזי עוצמה ב-113 רשויות מקומיות, כמובן רשויות שנבחרו על פי קריטריונים, רשויות שהן עתירות או יותר עניות באופן יחסי מרשויות אחרות. זה מערך שאנחנו מאוד מאוד גאים בו, נחשבת לתוכנית הדגל של המשרד בתחום זה של שיפור חייהם של אנשים שחיים בעוני. הפרדיגמה שמובילה אותנו בכל המערך הזה ובתוכניות נוספות מאז היא עבודה סוציאלית מודעת עוני, ואני שמחה להגיד בגאווה שאני בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות, זה גם עקרונות של פרדיגמה שאומצו על ידי משרד הבריאות, שמדברת, זו פרדיגמה שמדברת על עוני בשלושה מעגלי מחסור, לא רק מחסור חומרי, אלא גם מחסור בהזדמנויות, הזכרנו את זה הרבה מאוד בבוקר, אז אני לא אחזור על זה, וכמובן גם מחסור בהון סימבולי, אנשים עניים הם מרגישים פחות נחשבים ציבורית, הם פחות נראים למערכות הציבוריות, הם פחות, וכשהם פוגשים את אנשי המקצוע, ואת אנשי המקצוע גם במערכת הבריאות, אבל לא רק, הם נתפסים פחות שווים, הם תופסים את עצמם כבעלי ערך עצמי יותר נמוך, כי גם הציבור וגם נותני השירותים הרבה מאוד פעמים מתייחסים אליהם ככה, יש לנו אין ספור דוגמאות כאלה, ואין לי זמן לתאר את זה.
ומה שהמערך הזה יצר בצורה מאוד מאוד משמעותית, זה יצירה של שיח בין משרדים, משרדים שונים, עם משרדים נוספים, בראשם עם משרד הבריאות, ואני גאה על זה באמת, דוקטור שלומית אבני, שהיום היא כבר במשרד הרווחה, אבל עבדה ממשרד הבריאות אז, וניר קידר שהיה סמנכ"ל אסטרטגיה, ואחר כך עבר למשרד הרווחה, ועכשיו הוא כבר לא איתנו גם, היו שותפים מאוד מאוד נאמנים שלנו, מהלך משותף, ואנחנו מאוד מאוד גאים לזה. אז באמת באיזשהו תהליך היוועצות מאוד מיוחד שעשינו בין שני המשרדים, אני מסיימת ממש, עשינו תהליך של היוועצות משותף, הגדרנו ממדי התערבות כמה צירים, ואני שמחה לראות שבדוח העשור נכללו כמה מהם, והיו לנו הרבה מאוד המלצות, אני לא ארחיב, הכל כמובן נמצא באתר של הכנס, אז תוכלו לראות. הצעות לפתרונות, וזה השקף האחרון, ככה כמה דברים, הזכרנו את זה, כמובן זה לא אחריות של שירותי הרווחה או של שירותי הבריאות בלבד, לטפל בפערים ובאי שוויון ולטפל במשפחות שחיות בעוני, באנשים שחיים בעוני, זאת אחריות משותפת גם ממשלתית, גם של שלטון המקומי, רשויות מקומיות וכמובן החברה האזרחית שהוזכרה. אנחנו חושבים שאחד הפתרונות זה הרחבה משמעותית של סל הבריאות לאנשים שחיים בעוני, והתאמה של חוק בריאות ממלכתי כדי שהוא יהיה מצד אחד אוניברסלי וייצר את הבסיס הנכון, האוניברסלי, לכל אדם שגר בישראל, קבל להיות זכאי לקבל שירותי בריאות, אבל כן התייחסות דיפרנציאלית, ספציפית, פרוגרסיבית לאנשים שחיים בעוני כדי לייצר את השוויון הזה. כמובן, הסדרת המנגנונים הזכירו קודם כל הנושא של חשיבות השלטון המקומי. שירותי הרווחה ממוקמים בכל אחת מהרשויות המקומיות, יש מחלקה לשירותים חברתיים על פי חוק, אבל כאשר המחלקה רוצה לייצר שיתופי פעולה עם אנשי בריאות בתוך ברמה המקומית, היא צריכה לעבוד עם שלוש קופות חולים שונות, שיש להם מודלים שונים, קצת מדיניות שונה, וזה מאוד מאוד קשה. ככל שנצליח לייצר את המענה המקומי המשותף של רווחה ובריאות, אנחנו מאמינים שנצליח לעשות טוב יותר עבור האוכלוסיות. וכמובן תיאום וסנכרון ברמה של רשות, ברמה של מחוזות וברמה של מטות, לייצר צוותים משותפים, לייצר ועדות משותפות ולייצר את השינוי ביחד מול האוכלוסייה. אז תודה רבה. תודה רבה. ואני רוצה להזמין את פרופסור אורלי מנור, שחייבים לומר שכאשר הרבים מאיתנו עוד לא חלמו לעסוק באי שוויון בבריאות. אני חושב שאורלי, את המאמרים הראשונים שלך, מותר לגלות באיזה שנים התחלת לפרסם, או ששנות ה... כן, זהו, אז מצוין. אז אורלי, בבקשה, אורלי הייתה אחת מראשי הקבוצות של המדדים, עם כל הניסיון של תוכנית המדדים, ובכלל, תודה. תודה רבה. אז באמת בשנת 90 חזרתי מפוסט דוקטורט באנגליה ואמרתי שאני רוצה לחקור פערים בבריאות, ואנשים אמרו שלא יהיה לי מה לעשות. בינואר חגגתי 70 ואני נורא עסוקה. אז אני מאוד שמחה לדבר בכנס הזה. קודם כל אגיד כמה מילים לגבי הוועדה. הוועדה כאמור התחלקה לתת קבוצות. אז פרופסור ניהיה דאוד ואנוכי עמדנו בראש תת ועדה שהכותרת שלה הייתה תשתיות ומדדים, אבל עסקה בהמון היבטים, והיינו צריכים להתחיל לעבוד. ארגנו צוות רב מקצועים, באמת ייצוג למרבית השחקנים, והתחלנו לחשוב מה עושים עם הדבר הזה, כי היו הרבה מאוד היבטים. אמרנו, איך אנחנו קודם כל מחלקים את זה לאיזה שהם קבוצות שאפשר להסתכל עליהם, והתחלקנו לבעצם שלוש כותרות. אז הכותרת הראשונה היא כלים כלכליים, ואנחנו עוסקים בכלים כלכליים במסגרת מערכת הבריאות, ואני אזכיר את ההמלצה הראשונה שלנו, שבעצם עוסקת בנוסחת הקפיטציה. כולכם יודעים, זה הכלי הכלכלי העיקרי במדינת ישראל כדי לממן את הבריאות. מקובל בכלכלה שקשה להשיג שתי מטרות תוך שימוש בכלי אחד, אבל בכל זאת הקבוצה סברה שאפשר להשתמש בנוסחת הקפיטציה גם ככלי לצמצום פערים. הרעיון הוא לא לשנות את התפיסה הבסיסית של הקצאה לא מסומנת ומתן הקצאה מראש, אבל אפשר לעשות קצת שינויים.
אמרו כבר לפניי שטיימינג זה הכל, ואני חושבת שטיימינג וחיבורים זה הכל, חיבור של מאמצים, ובאמת במקביל לעבודתנו נערכה במשרד חשיבה ותוכנית לשינוי ההקצאה. חשבנו שזה הזדמנות, עשינו בינינו דיונים מהירים, נפגשנו עם אנשי המשרד, ודי הרבה מההמלצות שלנו התקבלו. זה יעיל, אני מקווה שיהיה גם מועיל. אז מה היו ההמלצות? קודם כל בנושא של פריפריה גיאוגרפית. היום בנוסחת הקפיטציה יש פיצוי לפריפריה גיאוגרפית, אבל הפיצוי הוא מאוד קטן. כלומר, אין בעצם, רגע, למה זה עומד פה? זה יותר טוב. אין בעצם תמריץ משמעותי לפעולה הזאת. אז קודם כל, הגדלה של התמריץ. הדבר השני, לעשות איזשהו שדרוג של ההגדרה של הפיצוי לפריפריה הגיאוגרפית, ולכלול בזה גם פריפריה חברתית-כלכלית. זה מאוד מאוד חשוב, לא רק המרחק מתל אביב. אמצעים משלים לא בתוך הנוסחה, הרחבת הדיווח של הקופות. כלומר, אנחנו אומרים בסדר, הכסף לא מסומן, אבל אין לנו שום דרך לוודא מה הקופות עשו עם הכסף. אז ככל שהדיווחים יותר מפורטים, ואם אנחנו מקבלים דיווח על בסיס גיאוגרפי, על בסיס פריפריאלי, אז זה כלי מאוד חשוב. הדוח האחרון שהמשרד הוציא, כבר יש שיפור נחמן, ואנחנו מקווים שיהיה עוד. עוד המלצה, מתן משקל עודף בנוסחה למבוגרים בקבוצות חלשות. יכול להיות קבלת השלמת הכנסה או קצבת נכות, אבל להגדיל את המשקל של זה בנוסחת הקפיטציה. העבודה של הקבוצה שעוסקת בצעדים כלכליים ממשיכה. הקבוצה השנייה מדברת על ממשקים, תשתיות וכוח אדם. זה ענק. אז אני אזכיר כמה מההמלצות ממש לטווח הביניים. לנושא הממשקים דיברו פה על בריאות ורווחה. בעצם העובדים בקופות עמדו בקורונה במצב שהנתונים מהרווחה לא היו חשופים להם. כלומר, העניין הזה של ממשק, ממשק בתשתיות, ממשק בקצת חשיבה, אולי אפילו איזשהו שיתוף מדויק של משאבים. אז איילה דיברה על זה, נחמן דיבר על זה, ואנחנו גם קראנו לזה. אז קודם כל, בין בריאות ורווחה, והבריאות גם רוצה את הממשק עם החינוך, וגם בנושא של משאבים, תוספת תקינה לשירותי בריאות הציבור, יש לי פה את שני הראשים שיושבים פה, וזה אחת ההמלצות, והשקעה שתאפשר לשירותי בריאות הציבור לקדם ולהפעיל תוכניות קידום בריאות מותאמות לצמצום פערים. אז אנחנו חושבים על תמריצים לבעלי תפקידים, יש לנו את הנושא של אחיות בריאות הציבור, והזכירו את הטיפות חלב, אז כל ההצעות האלה חשובות. התחום שאני רוצה לתת לו עוד דקה, זה הנושא של המדדים. אז ההרצאה של סר מייקל בעצם הדגימה לנו עד כמה מדידה לאורך זמן, נותנת לנו מושג אם אנחנו בכיוון הנכון, מה עשינו לזהות, וגם המנכ״ל דיבר על הצורך לזהות איפה אנחנו צריכים כמערכת הבריאות להתערב ולהשקיע. גם פה אני אגיד משהו על טיימינג וחיבורים. אז ניר קידר, המנכ״ל החדש של מכון טאוב, קודם כל ברכות והצלחה. ניר בשבתו, כסמנכ״ל אגף תכנון ואסטרטגיה במשרד, השקיע כמו קודמו וכמו ממשיכתו, הרבה בחשיבה בנושא של צמצום פערים. והוא בא למכון הלאומי לחקר שירותי הבריאות ומדיניות הבריאות, הוא ביקש סיוע שלנו במחקר הבא. בואו נערוך מחקר שיגדיר סט בסיסי של מדדים כדי שישראל תוכל לבחון את עצמה מה הם הפערים בבריאות שלה. אז אנחנו יכולים לדבר על תמותת תינוקות, ואנחנו יכולים לדבר על תוחלת חיים, ואנחנו יכולים לדבר על טיפול בסוכרת או על השמנה. אז מהו הסט?
ומחקר כזה יצא לדרך, המכון חשב שזה בדיוק תפור למחקר יזום של המכון, דוקטור רחלי מירון הנמרצת עמדה בראש המחקר הזה, המכון נתן ועדת היגוי, כל השחקנים באמת עזרו והסייעו, ועל אף הקורונה הדבר הזה הסתיים בזמן. אז היום יש לנו סט של מדדים מוסכם להגיע לקונסנזוס בקרב ישראלים ויהודים לא טריוויאלי, אז יש סט מוסכם של מדדים שלפחות לחמש שנים הקרובות ישמשו את מדינת ישראל לבחון איך היא מתקדמת מבחינת הפערים. עכשיו, מי ימדוד את זה ואיך זה יתקדם? אז בשביל לסגור את המעגל, נפגשנו עם המנכ״ל, ביקשנו את האישור שלו לסט, הוא גם הוסיף שני מדדים, אז מ-10 גדלנו ל-12, כמו שיש שאלת ראש הממשלה, יש מדד המנכ״ל, אז יש לנו כבר 12, אז יש סט, וזה המדידה עצמה, והדיווח הוטלו על התוכנית הלאומית למדדי איכות לרפואת, זה בסדר, אני עוד 3 דקות אומרת, לרפואת הקהילה בישראל. עכשיו, אז קודם כל, זה מתחיל עכשיו, ב-5 חודשים הקרובים, נתחיל לראות את התוצרים. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, התוכנית הלאומית למדדי איכות לרפואת הקהילה בישראל, מודדת מזה זמן את איכות הטיפול הרפואי, שאנחנו, תושבי ישראל, מקבלים בהקופות. לא טריוויאלי היה לתת מידע על הנתונים הללו לפי מצב חברתי-כלכלי. אני רואה פה הרבה אנשי רווחה וחינוך, פחות בריאות, אני לא יודעת אם אתם יודעים, לקופות החולים אין כל מידע על מעמד, מצב חברתי-כלכלי, על השכלה, על לאום. אם אנחנו רוצים לפלח את המידע של הקופות לפי המשתנים הללו, כפי שסר מייקל הראה לנו פה, המלאכה היא לא פשוטה. אז משתמשים באזור מגורים ומחלקים את מדינת ישראל לאזורים ומשתמשים בציון של אזור המגורים. אז עכשיו המדד שהגיע להיות במקום הראשון מאותם מדדים שהמחקר הציע, זה איכות הטיפול בסוכרת. זה קיבל את הניקוד הגבוה ביותר. ואני יכולה לחלוק איתכם, ישר מהתנור, את הנתון המעודכן על הפערים באיכות הטיפול בסוכרת, לפי מצב סוציו-אקונומי על פי אזור המגורים, בין הריבון העליון, קרי 25% בטופ, לבין הריבון התחתון. אני אסתכל על אותם אנשים שהסוכרת שלהם לא מאוזנת. ובכן, ברבעון העליון רק 5% מחולי הסוכרת בישראל המחלה איננה מאוזנת, וברבעון התחתון זה 15%, כלומר פי 3. תחשבו שאני משווה בין רבעונים, זה לא הקצה פה והקצה פה, כלומר אלה הם פערים גדולים. ובהקשר הזה אני קוראת מכאן כחוקרת פערים מזה שנים רבות, לא לשנות את החוק בנושא מיסוי משקאות ממותקים. זה כלי חשוב. זה כלי חשוב במלחמה בסוכרת ובנושא אי השוויון. עכשיו, הוועדה גם קראה להציג את התוצרים של תוכנית המדדים לפי בסיס גיאוגרפי, למשל על בסיס נפות או אזורים טבעיים, להרחיב את התוכנית למדדי מבנה ותשתית, כך שנוכל לראות את הפריסה של השירותים, רפואת מומחים, מכונים, מכוני התפתחות הילד וכולי. כשחשבנו, כשהתחלנו, חשבנו שההמלצות ייכנסו לתקציב. שוב עניין של טיימינג. המציאות התגלגלה, לא נכנס לתקציב, אין תקציב, אבל
אין ספק, אנחנו חייבים להמשיך לעבוד על התוכנית הזאת, חייבים תוכנית אסטרטגית מוכנה כשתהיה ממשלה, וחייבים להמשיך לדבר ולבקש שהממשלה תעסוק בצמצום פערים בבריאות. ב-BMJ ביום שישי האחרון דווח שמנהיגי הבריאות בבריטניה קראו לראש הממשלה החדש, כל רגע יש שם ראש ממשלה חדש, דר מייקל, רישי סנג, לכבד התחייבויות שנתנו ממשלות קודמות בנושא צמצום פערים. אז זו הקריאה שאני עושה גם מפה, ותודה רבה. תודה רבה אורלי, תודה לכל הפאנליסטים. אני מחזק ואומר שהקונסנזוס של כל אנשי בריאות הציבור, כולל אנשי בריאות ציבור חרדים שעבדנו איתם, היא אכן להשתמש במס על שתייה מתוקה. כמובן שצריך לעשות את זה כחלק מעירייה רחבה יותר, עם הוזלת סל מזון בריא. אלו גם נושאים שאנחנו חוקרים אותם במרכז טאוב. הפאנל האחרון היום יעסוק בנושא של ביטחון תזונתי, ואני חושב שזה מתחבר לשם. אני חושב שזה בדיוק מראה את הצורך בראייה רחבה. למשל, אם מדברים על ביטחון תזונתי, גם לתת מזון שהוא בריא, כי לצערנו הרבה פעמים זה לא מה שקורה בדיוק. אני חושב שיהיה לזה התייחסות גם בפאנל האחרון. אז שוב, המון המון תודה, דרך דרוכה, והרבה דברים צריכים לעשות, אבל יש גם חצי הכוס המלאה, ונשמח לפתוח את הבמה לשאלות מהקהל. פרופסור חגי לוין, כן. תודה, באמת מרתק, ואני רוצה, זאת אומרת, גם מקווה שכולם יישארו לפאנל של הביטחון התזונתי, אבל אחד הדברים שדיברנו אתמול בכנס בנושא בדיוק של המדדים בביטחון תזונתי באוניברסיטה העברית, זה הנושא של food as medicine. וכשאנחנו מדברים, ניקח את הדוגמה שנתת פרופסור מנור על הנושא של הטיפול בחולי סוכרת. עכשיו חולי סוכרת, שהמזון שהוא אוכל ממשיך להיות מזון לא בריא, הוא לא יכול לאזן את הסוכרת שלו. וכאן אני שואל ככה את כל חברי הפאנל, איך אנחנו מטמיעים את החיבור הזה בין הבריאות לרווחה. את הנושא לא רק של העוני, אלא היעדר הביטחון התזונתי, איפה זה עומד? הרי היום בקופות למטפלים אין את המידע שאותו מטופל שבא בפניהם, גם אם הוא חולה סוכרת, שהוא סובל מחוסר ביטחון תזונתי, ומצד שני, משרד הרווחה לא בהכרח יודע את הנתונים הרפואיים. אז איך אנחנו, ואני אומר שוב, ספציפית בנושא הזה של התזונה, איך אנחנו מגשרים על הפער הזה ואיך הם מבדים? ולמשל, דובר אתמול באמת דבר מאוד מעניין, שמרשם למזון, למשל, מרשם לפירות וירקות, שאתה הולך לרופא, והוא נותן לך מרשם, הנה תקבל את סל הפירות וירקות שאתה זקוק לו. אז אני מפנה את השאלה אליכם, איך אנחנו מיישמים את זה בפועל גם אצלנו, ועוברים אולי לשלב הבא שאמרת, כאילו, הנה השלב הבא של צמצום פערים. תודה. אולי נכניס את זה לוועדת הסל, את המרשם הזה. כן, עובד, עובד. זה כמובן שאלה מאוד מאוד מורכבת, אני חושב שיש לה כמה מרכיבים, כי לכאורה יכולתי בהיבט הטכני לומר, יש תזונאיות, שולחים את המטופל לתזונאית, היא ממליצה על מה לאכול, מה לא לאכול, אבל זה כמובן הרבה יותר מורכב מזה. אני חושב זה שילוב של אחד מודעות, ויש פה אתגרים שהם גם תרבותיים וגם של באמת עניין של להכניס זה לתודעה, וזה אני רואה בזה חלק מהתפקיד שלנו כמובן, ויש פה עניין של היכולת בסוף, כן, היכולת הכלכלית לקנות את האוכל שלפעמים זה אף פעם לא הבנתי למה יותר בריא או יותר יקר, ואנחנו כממשלה בוודאי צריכים לדאוג לכך שבצורה כזאת או אחרת מי שידו פחות משגת יוכל לקנות מזון בריא יותר בקלות.
אז יכול להיות שזה סוג של ראיות כזה של מרשם כזה או אחר, להעמיס גם את זה על ועדת הסל, זה כנראה אתגר גדול, אבל אני חושב שבהחלט צריך לחשוב על פתרונות אפשריים בעניין הזה, מתוך הבנה שזה אחד הדברים הבעייתיים. אין לי פתרון כרגע מהשרוול, אבל בוודאי צריך לחשוב. שומעים? אני רק אתייחס לנושא של המידע שלא עומד בפני הרווחה על נושא בריאות, ושלא עומד בפני הבריאות על מידע שיש ברווחה. אז קודם כל יש את הבעיה הבסיסית של העברת מידע, של חיסיון על המידע. אבל מעבר לזה אני רוצה להגיד שבהרבה מאוד בתהליך ניסוי שעשינו בתוכנית נושמים לרווחה במרכזי עוצמה ביחד, בתהליך המשותף שעשינו עם משרד הבריאות, עשינו ניסיון של אפילו לומר לעובד הסוציאלי שבתהליך האינטק שלו, בתהליך שהוא פוגש את המשפחה, לשאול את השאלות, לשאול על מצב הבריאותי, זה משהו שלא היה ברור מאליו בכלל, ואותו דבר גם מהצד של נותני השירות במערכת הבריאות. אני לא, בדיוק התלחשתי קצת לפני כן עם פרופסור אש פה לידי, אני לא בטוחה שאולי יש רופאים שעושים את זה, או אחיות בריאות ציבור, אבל אני לא בטוחה שזה נמצא בפרוטוקול שלהם. בכלל לשאול על המצב הרווחתי או על המצב הכלכלי של האדם שאיתו הם יושבים, כשרופא רושם מרשם לתרופה, אני לא בטוחה שהוא בודק רגע אם יש יכולת כלכלית לרכוש את התרופה הזאת. אז זה, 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 זה אפילו, זה שינויים ברמת ההתנהגות, אני קוראת לזה, ברמת הפרוטוקולים המקצועיים של כל אחד מהנותני השירותים במערכות, לשאול את השאלה, להעז לשאול, לא לחשוש לשאול אותה, להתעמת עם זה, ולחשוב ביחד עם המטופל, גם מהצד של הרווחה וגם מהצד של הבריאות, איך אפשר לעזור לו לקבל את התרופה יותר מוזלת אולי ושתהיה מספיק אפקטיבית, או לגייס חברה אזרחית או שירותים נוספים בתוך הקהילה כדי לעזור לאדם לקבל את השירות גם מהצד הזה וגם מהצד הזה. אז הרבה פעמים שינוי התנהגותי עושה הרבה הבדל, למרות שאני חושבת שיש גם שינוי חקיקתי ושינוי דברים נוספים שצריך לעשות, אבל שינוי התנהגותי יכול לעשות את ההבדל. וכמו שאמר פרופסור אש, מודעות, מודעות לא רק לאנשים עצמם, לאזרחים, אלא מודעות לאנשי המקצוע שפוגשים את האנשים. ואני רק אוסיף שיש לנו בעצם ראש אגף שאחראית על קידום נושא התזונה, ובאמת בשנים האחרונות כל המודעות לחשיבות התזונה עלתה באופן מאוד משמעותי, גם במערכת הבריאות וגם באמת אני חושבת בציבור הרחב. אחד מהמבחני תמיכה שאנחנו ממש מתכוונים להוציא בחודשים הקרובים הוא תמיכה באשכולות האזוריים, בכל מה שקשור לתזונה ולצורך עניין קידום פעולות שהם יקדמו את התזונה גם בבתי הספר וגם במסגרות שהם אחראים עליהם, גם העלאת המודעות לנושא במסגרת הרשויות, גם כמובן שיתופי הפעולה איתנו. זה תקציב שהתקבל כתוצאה ממס הסוכר, תקציבים שמשרד הבריאות קידם להוביל את הנושאים. ואין ספק שאנחנו בתחילת הדרך, ואמרתי, יש נושאים שאנחנו צריכים לעשות בהם קפיצת מדרגה, וזה אחד הנושאים המשמעותיים שאנחנו כן צריכים לחשוב איך לקחת אותו ולהשתמש בו הרבה יותר טוב. אני יכולה להגיד שגם יש כל הזמן שיח עם משרד הכלכלה, סביב באמת מזונות שאנחנו רוצים להכניס לאיזשהו סל בריא, או זלה של מחירים, אז לחלוטין נמצא על שולחן העבודה של משרד הבריאות, ואני מאוד מקווה שנצליח לקדם כמה שיותר דברים. כן, יש לנו זמן לעוד שאלה אחת, דקלה, כן. בעצם אנחנו מדברים, כבר עניתם חלקית או הוזכר, אבל נראה לי שבאמת העניין של להכניס את זה למערכת החינוך, ואפילו בגיל הרך, לגננות, בעניין ולדבר עם ההורים, עם הילדים, מה בריא ומה לא לאכול, וגם דברים סביבתיים, התנהגות סביבתית, שכשיש לה השלכות על הבריאות, אפשר להחדיר מגיל מאוד צעיר במערכת החינוך, ולדעתי זה נושא ליבה. כי בסופו של דבר, גם אנשים עם כסף סובלים מבעיות רפואיות בגלל חוסר מודעות, ולא בהכרח זה יותר יקר. למשל, בשר אדום זה לא בריא, וזה מאוד יקר. אז אם חותכים את זה ומזומים את זה יותר על פלטרוזיליה, סתם אני צוחקת, אז לא בהכרח הסל כולו יותר יקר, רק זה עניין של ידע. אז האם יש באמת כוונה כזאת להכניס את זה ממש בעניין החינוך? אני רוצה שנייה לפני שאתם עונים, ניקח עוד שאלה אחת אחרונה,
ואז תוכלו להתייחס, דקלה רון שפרן שם, כן. ותודה על הכיסוי היום ברשת ב' של הכנס. שלום, השאלה שלי היא כזאת, קודם כל, האם יש נתונים מובהקים לגבי התוצאות של מס, של המיסוי של המשקאות הממותקים? האם יש נתונים מובהקים בעניין הזה בזמן הקצר שבו המיסוי נהג? ואם כן, האם התוצאות הללו הונגשו גם למנהיגי הציבור החרדים שכעת פועלים כדי לבטל את המיסוי? שאלה שנייה, נוגעת לתוכנית של ועדת העשור, האם היא כוללת גם הנגשה וניסיון לצמצם פערים של אוריינות בריאותית גם לקבוצות מיעוט כמו החברה החרדית והחברה הערבית? אז לגבי השאלה השנייה בהחלט כן, אבל אני רוצה להגיד פה משהו מאוד חשוב. אוריינות וחינוך לבריאות זה דברים נורא נורא חשובים וצריך להשקיע בהם, אבל יש לנו כבר ניסיון של כמה עשרות שנים שזה לא מספיק. בלי השינויים המבניים, בלי התמריצים, שזה יכול להיות דרך מיסוי, אבל זה חייב להיות גם דרך הוזלה של סל מזון בריא, שינוי של התכנון האורבני, אז אנחנו לא מספיק מתקדמים. אחרי עשרות שנים שעסקנו בחינוך לבריאות, ששוב, זה דבר נורא חשוב, אבל אנחנו יודעים שלבד זה לא מספיק. לגבי השאלה הראשונה, אני יכול להגיד דברים שאני יודע, אבל אני לא יודע, אוקיי, אז מה? עדיין אין נתונים. יש נתונים ראשוניים של ירידה בצריכה, היו נתונים שונים, עדיין זה שאלות מאוד, אבל אנחנו יודעים מכל העולם, ויש הרבה סיסטמטיק ריוויו שנעשו, שמס על סוכר, ואני חושב שגם פרופסור מרמוט עסק בזה, הוא כלי חשוב, הוא מפחית אפילו ככלל אצבע, לפעמים מדברים על זה שכמה שאחוז יותר גבוה, אז אחוז האלה שפחות צורכים גם יורד. גם פה זה לא יכול להיות הכלי היחידי, יכול להיות שצריך לצבוע את המס הזה לטובת הסברה, לטובת הוזלת מזון בריא. אני יכול לומר שבאיגוד רופאי בריאות הציבור, ונמצא פה פרופסור לוין שעכשיו הוא יושב ראש האיגוד, אנחנו כבר ייסדנו בתוך האיגוד קבוצת עבודה של נשות ואנשי בריאות חרדים. הם היו בעד המס הזה, הם עשו עבודה, לצערי המס הזה, שדרך אגב התחילו לעבוד עליו עוד בתקופה של ליצמן, היה שר הבריאות, נתפס צבוע פוליטית כקשור למשהו אנטי חרדי, זה ממש לא נכון. גם דרך אגב בחברה הערבית, הנושא של שתייה ממותקת אפילו עוד יותר חמור וגרוע, והנושא של סקרת. אנחנו עושים הרבה מאוד עבודה, כולל בתקשורת החרדית, אם זה בכיכר השבת, קול ברמה, רדיו, אני לא זוכר, מהקורונה אנחנו למדנו כבר לעבוד עם האנשים האלה, וגם פרופסור רונית אנדוולד, שחייבים לומר, היא כוח דינמו טורבו בנושא הזה. הרבה מאוד עבודה עם החברה החרדית. לצערי, הפוליטיקאים החרדים צבעו את זה, ואולי גם הפוליטיקאים הלא חרדים, מסיבותיהם הם, קשרו את זה כאילו זה קשור לחברה החרדית. זה מס שמטיב בסופו של דבר עם כולם, והוא יפגע מאוד בחברה החרדית. יש כמה חצרות של רבנים שהתחילו פשוט לשים מים, והאמת שהתורנים שלה למים, ואתמול באיזה קבוצת וואטסאפ צחקתי שתראו עצמכם שרבקה הייתה שואבת לליעזר קולה מהבאר, אז מה היה קורה, אני לא יודע. אז המים זה דבר שגם בתוך היהדות הוא דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו פשוט משחקים לידיים של חברות המזון ששילשו וריבעו את תקציבי הפרסום שלהם לחברה החרדית בשנה האחרונה, וזה דבר שהוא פשוט נורא. ההשפעה של זה גם על, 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 על בריאות השן בילדים, על סכרת, זה פשוט משהו נוראי, ואני די בטוח שעוד 10 שנים, כמו שעכשיו, אם מישהו ידליק סיגריה מאחורה, אוקיי, אז אנחנו נהיה בהלם, ולפני 40-50 שנה זה היה דבר אולי רגיל, שמישהו מאחורה ישן סיגריות. אני מאמין שעוד 10 שנים, כמו בפרסומת הנהדרת של משרד הבריאות במוזיאון הזה, אנחנו פשוט נסתכל על הנושא הזה של השתייה הממותקת כאל דבר מטורף, הוא באמת דבר מטורף, ואני לא אומר, כולנו התבקרנו לזה,
וזה דומה מאוד לטקטיקות של הסיגריות והאישון. סליחה על התשובה הארוכה, אבל זה משהו, גם במרכז טארב יודעים שאני מאוד רגשי בנושא הזה, אני משגע אותם כל הזמן שולח להם דברים. והאמת שזו שאלה אבל גם מרתקת, השימוש במאסק כדי לשנות התנהגות, זה לא דבר כל כך פשוט. ואני רק אוסיף לגבי שאר הנושאים, אז מערכת החינוך היא שותף אסטרטגי שלנו, ואנחנו פועלים איתם כבר עכשיו בקידום של תוכניות שונות, ומתכוונים להרחיב את שיתוף הפעולה. ולגבי חברה ערבית וחברה חרדית, אז יש לנו תוכנית שהתנענו בתחילת השנה במסגרת 4 החלטות ממשלה, תוכנית בריאות לחברה הערבית בהיקפים של מאות מיליוני שקלים, ובאמת אנחנו עובדים גם ברמת הרשויות המקומיות וגם במבחן תמיכה יהודי לסכרת בקופות החולים, וגם במחקרים שכל קורא למחקרים ולחוקרים שיחקרו התנהגות בריאות בחברה הערבית ומה אפקטיבי, וכל קורא לחברה אזרחית שגם מסייעו לנו לקדם נושאים, ופורטל בריאות לרשויות שהוא מ-day one יהיה גם בשפה הערבית ונושאים נוספים. בחברה החרדית יש תוכנית מגירה לשיפור בעצם בריאות בחברה החרדית, ויכול להיות שנצליח בממשלה הנוכחית לקדם אותה. אז בנימה אופטימית זו, אנחנו נסיים את המושב הזה. אני רוצה להודות מאוד לכל הפאנליסטים. (מחיאות כפיים)